קופצים לומדים עם דרור רמי. היי, שלום חברים שלי, כאן דרור רמי, וברוכים הבאים לפרק נוסף של קופצים לומדים. היום בפרק שלנו אנחנו הולכים ללמוד את הריקוד המקפיץ והמעולה של הרובוטינים המקפצים, ולריקוד קוראים הופ הופ. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה כאן עכשיו להצטרף אלינו לריקוד וללמוד את כל הצעדים יחד איתי. אז שימו לב, תתפסו לכם מקום טוב טוב ואנחנו הולכים לקפץ. שימו לב לתנועה הראשונה כאן על המסך. אוקיי, לתנועה הזאת קוראים רובוט משתולל. שימו לב, הופ הופ, ימין ושמאל, מסובבים ידיים. מעולה, ממש קל. כן, טוב, אנחנו עוברים לצעד הבא, קוראים לו רובו סטפ. הולכים, מסכלים רגליים, שימו לב, זה ארבעה צעדים, ואנחנו עוברים לצעד הבא שקוראים לו רובו דנס, הרובוט המרקד. שימו לב, הופ הופ הופ, הבנתם? אוקיי, מעולה, קופצים רוקדים. לצעד הזה אנחנו קוראים רובו קפיץ. שימו לב, הולכים וחוזרים, הולכים לאחור, היד באוויר, קופצים רוקדים, הולכים וחוזרים, חוזרים לאחור, היד באוויר. מעולים! איזה כיף איתכם ילדים. אנחנו, אני רואה שכבר עברנו על כל הצעדים, יהיו לנו עוד כמה הפתעות בדרך, והנה אנחנו כבר מתחילים בריקוד. האם אתם מוכנים? תקפצו איתנו בקופצים לומדים! קדימה, הליכת רובוטים. חוזרים מסתובבים, היד באוויר, קופצים רוקדים, הולכים וחוזרים מסתובבים, היד באוויר, קופצים רוקדים, הולכים וחוזרים מסתובבים, מרים את היד להסתובב, הולכים וחוזרים מסתובבים, איזה רובו קפיצים, קופצים רוקדים, הופ הופ, רובו משתולל, רובו משתולל, רובו משתולל, מגלגלים ידיים, שוב פעם, מגלגלים ידיים, רובו משתולל, רובו משתולל, מגלגלים ידיים. אוקיי, שימו לב, לזה קוראים רובו טריקים. מעולים אתם. שוב פעם. יו, איזה רובו טריקים אתם. קפיצות לצדדים. שימו לב מההתחלה. רובו סטפ. רובו סטפ. רובו סטפ. רובו סטפ. רובו סטפ. רובו סטפ. הולכים וחוזרים מסתובבים. רובו קפיץ. הולכים וחוזרים מסתובבים. היד באוויר קופצים רוקדים. הולכים וחוזרים מסתובבים. יו, אתם נפלאים. הולכים וחוזרים מסתובבים. רובו קפיצים. רוב משתולל, רוב משתולל, רוב משתולל, מגלגלים ידיים. נו, אתם מצליחים? יו, איזה רובוטים מעולים. שימו לב שוב פעם. רוב משתולל, רוב משתולל, רוב משתולל, מגלגלים ידיים. רוב משתולל, רוב משתולל, יש! אוקיי, רובו טריקי. יו, אתם נפלאים. וקפיצו, רובו טריקים. ויש לנו רובו קפיץ לצדדים. חברים, אתם מעולים. הייתם רובוטינים פשוט מצוינים. אז הגביע הוא שלכם. יש! טוב, אני ממש משכב איתכם כאן בקופצים לומדים. ואני מקווה מאוד לפגוש אתכם גם בפרקים הבאים שלנו, שתלמדו את כל הריקודים. אז תודה רבה לכולכם, כאן בקופצים לומדים. להתראות ולהתריות. קופצים לומדים עם דרור רמי.
רוצים רוקדים עם דרור רמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.